שלום לכם, אתם איתנו ערוץ 20 משאל עם, והפעם בפתח תקווה, והפעם השאלה הגורלית שאנחנו רוצים לשאול אותם. חבר'ה, האם צריכים לחסן פלסטינאים במרכז הארץ? היום מתחילים לחסן פלסטינאים בבתי חולים במרכז הארץ, האם זה בסדר? אתם בעד? אתם נגד? משאל עם, לא דרך סוקרים, לא דרך מתווכים, לא דרך פרשנים, אנחנו עם העם, ישירות לעם, מתחילים עכשיו משאל עם, קדימה לדרך. ואנחנו עם לינוי, שלום לינוי. שלום. שאלה פשוטה לינוי, האם את בעד שנחסן גם פלסטינאים, היום מתחילים לחסן פלסטינאים במרכז הארץ, הם מתחסנים היום, האם את בעד לחסן פלסטינאים או לא בעד? אני אגיד לך את האמת, אני לא ממש כאילו בעד הזה כל הדברים האלה, אבל אני רוצה שיהיה לנו עם טוב. כן או לא? ברור, כי אנחנו צריכים שיהיה פה כולם מחוסנים. גם פלסטינאים לחסן גם אותם. אני לא מעניין, תראי מה מעניין אותי מהעם שלי. אבל פלסטינאים שנכנסים ויוצאים, אולי גם צריכים לחסן אותם. כן. לחסן. כן. אבל תשמעי, יש כאלה שאומרים, מה עכשיו אנחנו צריכים לדאוג לפלסטינאים? לא, לא צריך לדאוג לפלסטינאים. אז רגע, אז לחסן אותם או לא לחסן אותם? העם שלנו זה העם ש... לא לחסן אותם. לא? לא צריך לחסן. אבל אם הם באים לארץ וידביקו אותנו? אין מה לעשות, תדאגו לנו קודם כל, אחרי זה תדאגו לנו. אם דואגים לנו צריך לעשות אותם, כי אז זה משפיע עלינו. תדאגו לאנשים אנחנו. אם אתה רוצה ממי שנבחר בכם, תדאגו לנו. כי הפרנסה הזאת לא צריך לסגור, צריך להשאיר אותה פתוח, לא משנה מה. פרנסה זה פרנסה. אבל רגע פרנסה, אם הפלסטינאי ייכנס לארץ, ידביק אותך. אז בשביל... לא מכניסים, לא מכניסים, לא מכניסים. אז לא נחסן אותו. לא מחסנים ולא מכניסים. למה שאתם תביאו, למה שאתם תביאו פלסטינאים לפה, תדאגו להם לזריקות האלה ואנחנו נשאר מה? בלי פרנסה, בלי כלום? פלסטינאים לא מחסנים. לא? אוקיי. תראו אותם שם. בסדר, אני שואל. אם נצביע לביבי, אז אתה צריך להבין שכל הפרנסה הזאת צריכה להיות פרנסה פה ולא לסגור שום דבר. אם אתה רוצה שביבי יישאר ראש ממשלה, זה לא יקרה לזכור כל שבוע כן, שבוע לא, שבוע כן, שבוע לא, כאילו. אתם צריכים גם להביא, יש פה ילדים, יש פה תינוקות, שיהיה גנים, שיהיה הכל, שיהיה שמחה, שיהיה... זה קשור לפלסטינאים אבל. אנחנו לא רוצים שיהיה פה. לא יבואו לפה. למה שתביא חיסונים לפלסטינאים? למה? למה ולנו לא יהיה שום... אני לא מביא כלום, אני רק שואל שאלות. מה, בוא, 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 איך קומך, איך קומך? מה זה, למה? שמחה, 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 שמחה. שמעון. שמעון, אתה בעד שיחסנו את הפלסטינאים או לא בעד? מה זה? את הפלסטינאים רוצים גם לחסן. לחסן את הפלסטינאים? לא, לא. אתה יהודים? קודם. איך קוראים לך? אני עופר. עופר, אתה בעד לחסן את הפלסטינאים? כן. למה? בני אדם, כל אחד, זה לא משנה. קודם את הגופות. את הגופות ואת השבועים שם. לא שייכים. הוא אומר קודם את הדר גולדין, שאול אורון. הכל בסדר, ביבי הכל יעשה. לא, אבל אתה בעד לחסן את הפלסטינאים? כן. הוא אומר לא, הוא אומר לא. לא, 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 לא. אני לא גזען. אם עושים, אז עושים קודם שיביאו ואחרי זה. אני לא גזענית, אני אגיד לך למה. אני לא גזענית, כי אני אגיד לך למה לא, לא, אי אפשר לחסן מנהלן. קודם כל, תיתנו לנו לחיות. זה החיים שלנו פה. אנחנו רוצים לחיות, רוצים שהכל יהיה בסדר. מה אתה אומר? היא צודקת. פרנסות, אתה רוצה שיהיה ראש ממשלה יפה, אז אנחנו רוצים לחיות את החיים שלנו. קודם שנה. כל הכבוד, כל הכבוד. היא צודקת. אין עליה. בונה, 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 בונה. איך קוראים לך? ברוך השם, רק ביבי, ולא יעזור לכל השמאל. איך אתה קורא לך? נדיב. בן כמה אתה? בן 23. רגע, שאלה, אתה בעד לחסן את הפלסטינאים, כן או לא? לא. לא, הוא לא בעד, למה אתה לא בעד? למה אני לא בעד? אלף כל, מה הם עשו למען המדינה? מה הם עשו למען המדינה? דוגרי? אבל מה, אבל אם לא תחסן אותם, הם יבואו לפה, ידביקו אותך. קודם שעשו משהו למען המדינה הזאת. לא קשור, זה עכשיו בשבילך. אתה מחסן אותם בשבילך. איך? מה שאלת? סליחה, לא שמעתי. אבל אם לא תחסן אותם, זה בשבילך, אתה שומר על עצמך. שומר, קודם שההורים שלהם התחסנו, אוקיי? וקודם אני מסכים עם שר הביטחון, שלא, כמובן, שר ה... איך קוראים לו? איזה שר? יש פה הרבה שרים בארץ. אני יודע, יש הרבה שרים. ביי, ברך לי, השם שלו. ההומו הזה מהליכוד. נו, אני... שר המשטרה. שר המשטרה, ודאי. נכון, נכון, נכון. אוחנה, אמיר אוחנה, שר הביטחון פנים. אני מסכים עם אוחנה, דבר ראשון, שקודם צריכים לחסן את הסגל של המשטרה, ואחר כך... אם הוא יחליט נכון, לחסן את המחבלים שם. אז
קודם אנחנו, הם בסוף, לא עכשיו אותם. בדיוק, אני מסכים עם אוחנה. מה שלומך? ברוך השם, גדלתי עליך. צח אש, גדלתי עליך, צח. כן. צח אש. חברה של ציוד כיבוי אש. תגיד, אתה בעד לחסל, איך אומרך? אמיר. אמיר, אתה בעד לחסל את הפלסטינאים או לא? אין לי. רוצים היום לחסל את הפלסטינאים? שיחסנו אותם, מה הבעיה עם זה? אולי יגידו, בוא נע, אנחנו צריכים לדאוג לפלסטינאים, אתה יודע, זה לא רבה. בכל זאת הם בני אדם, שיקבלו את החיסונים שלהם, כמו שאנחנו רוצים לחיות, גם הם רוצים לחיות. היא אומרת שלא, היא אומרת, מה פתאום, מה זה, שיבוא לפה, מי הם, מה קרה, מה, מה, אני, מה, מה, מה? למה שיחיו, הם גם אנשים, כמובן. נכון? שיחסנו גם? כן. לא, הנה. בואי רגע, בואי רגע, בואי רגע, בואי, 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 בואי. בואי, תקשיבי, תעצרי. תראי מה אומר החבר שלך, חמיר. מה אתה אומר? אנחנו לא מחסנים אותם, הם מחסנים את עצמם. לא, הוא אז אנחנו מחסנים אותם. אנחנו? למה שאנחנו? שהם יקחו... אנחנו מחסנים אותם. אבל הוא אמר כן. סליחה? לא. מה את לא? קחו את החיסונים לעצמם. לא, שאנחנו מחסנים אותם. מה זאת אומרת שאנחנו חסנים? אנחנו היום... שנייה, צדיקה, שנייה. תקשיב, יש בתי כנסת, בתי חולים היום בארץ, שמחסנים פלסטינאים, אנחנו מחסנים אותם. לא, בעד. שהם יחסנו את עצמם, הבית החולים, לא, זה אני לא בעד. הוא לא בעד, הוא לא בעד. אין מי שלנו, אבל אני לא בעד. שיבואו לצחר, מה קשור, אז מה, אנחנו רוצים להיות עם, עם טוב, נכון? אני רציתי להגיד לך שגדלתי עליך ואני אוהב אותך, ואתה בן אדם עשר. לא חסן. אתה ערב אותי לפלסטיני בענייני. בוא נראה מה קורה בפלאפל, בוא לפלאפל. היי דה פלאפל, היי דה פלאפל. בוא'נה, בוא'נה, בוא'נה. ברוך השם. מה שמך? בן שושן מיקי. בן שושן זה שם טוב. אתה בעד לחסן את הפלסטינאים, כן או לא? מה אני? בעד לחסן את הפלסטינאים. איפה היום הארץ? בטח לחסן. בתי חולים הם מבטחים לחסן את... כן? בואי, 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 איפה את? תראי מה, איך קוראים לך? מיקי. מיקי אומר לחסן את הפלסטינאים, אנחנו על חשבוננו. אני אמרתי לך את הדעה שלי. הוא אמר לחסן. הוא אומר לחסן. חייב לחסן, מה זה? אני לא יודעת מה להגיד לך בדבר הזה. איפה? דברי, דברי, דברי. אני יכולה להגיד לך דבר פשוט? אוקיי, זה העם שלי, ואני דואגת לעם שלי, נקודה. אל תדאגי רק לעם שלך, יש עוד עם איתך. איך קוראים לך? ליאורה. ליאורה, מה שמך? ליאורה. ליאורה! גם בחו"ל, גם בחו"ל? לא. ליאורה, ליאורה, תקשיבי, השאלה נורא פשוטה. אוקיי. האם את צריכה, חושבת שצריך לחסן את הפלסטינאים גם? שאנחנו נבוא לחסן אותם גם. כן. כן? כן. למה? כי הם עושים לנו צרות. אז זה חסר גם את הפלסטינאים? כן. חייבים? כן. כולם? יופי, כן. אנחנו את הזריקות שלנו ניתן גם לכל הפלסטינאים. נכון. ניתן. מה? ניתן. לא, נזריק להם. מה נזריק להם? הם באים לבתי חולים פה במרכז הארץ להתחסן. נו, אני יודעת. זה טוב? לא יודעת. אמרת שכן. כן, נו. בסדר. מה עכשיו את אומרת לא? נו, טוב. תחליטי, כן או לא? את מבלבלת אותי. כן. כן? כן. שלמה עם זה? כן. כי היא אומרת שלא, זאת שפה התורה, היא אומרת שלא. שלא, לא לחסן אותה, מה פתאום? מה זה כל עכשיו הרעיון הזה, תסביר לי, עודד? הנה, היא אומרת, תקשיבי, היא אומרת לחסן. אני אומרת לא. בסדר, מה שאת אומרת, מה השאלה? לא, לא, מה? תהיה החלטה. איך קוראים לך? איך קוראים לך? מה? מה שמך? שמך? עודד. עודד? עודד? לא, הוא עודד. אתה עודד? אתה גם עודד? אתה רוצה תעודה? יואו, עודד, שימו לב. תקשיב, עודד, האם אתה בעד לחסן את הפלסטינאים, כן או לא? יש לנו חיסונים במקום לזרוק בזבל לתת להם. וואלה, הוא אומר במקום לזרוק לזבל לתת להם. מה זה? הוא אומר במקום לזרוק לזבל לתת להם. אה, שייתנו להם. את בעד? לא יודעת. מה, כבר לא יודעת? היית פעם כן, פעם לא, פעם לא יודעת? את מחליפה? את מבלבלת כל הזמן. אז מה? את מבלבלת אותי. שמך בישראל? לא שמעת, מה? מה שמך? ליליה. ליליה, את בעד לחסן את הפלסטינאים? שאנחנו נחסן את הפלסטינאים. לא, מדינה ישראל זה מדינה ישראל. אבל מה איתם? לא, מה יהיה איתם? שהם יהיו בשטח שלכם. אבל אם לא יהיו מחוסנים, ידביקו אותך. הרשות הפלסטינית ידביקו. לא? לא? לא. לא לחסן? טוב, היא אומרת לא לחסן. אני בא. לא לחסן. אה, היא לא לחסן. לא חייבים לעשות זכונית. היא אומרת לא נכון עכשיו. אני אוהבת כי גדלתי בשוק. למי אמרת? אמרתי לפלסטינאים. לא אתם. אנחנו לא פלסטינאים אנחנו? למי אתה מסתלבט? אל תתקרבי לפה. יאללה, אני אמרתי לו מה השוק, השוק זה אתם, אני אוהבת אותך, אמרתי בכללי, העם אחר. בכללי, העם אחר, בסדר, העם אחר זה משהו אחר. מה אתה אומר?
טוב, חבר'ה, פרסומות, פרסומות. נמשיך אחרי, עוד מעט לשאול אתכם עוד כמה דברים, מה קורה, כן לחסן, לא לחסן, נאסוף את הכל. בסוף תהיה תשובה סופית, משוקלת, מה כאן בפתח תקווה חושבים? בכל השוק בפתח תקווה, מה הם חושבים, לחסן פלסטינאים או לא לחסן? זה מתפקידנו, זה מאחריותנו, שאנחנו לא צריכים לעשות את זה? בסוף תהיה תשובה סופית ומשוקלת, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו ערוץ 20, משאל עם, אנחנו שואלים את העם, לא את הסוקרים, לא את מה נוגע, לא את המתווכים, לא את השדרן, אנחנו רוצים את זה ישירות, מה, לשמוע את העם ישירות. ולכן אנחנו פעם, בשאלה הגיונית או לא הגיונית, האם אנחנו אומרים לחסן את הפלסטינאים גם? בכל זאת, העם השוכן לידינו, בתוכנו, נכנסים, יוצאים, האם אנחנו צריכים לקחת חלק מהחיסונים שלנו ולתת, וגם ממש להזריק פיזית לכל העם הפלסטיני, לעזור להם להתחסן? כן או לא, מה פה חושבים בפתח תקווה? בוא נראה. בבקשה, עצור אדוני, מה שמך? שמך? נחמיה. נחמיה, האם אתה בעד לחסן גם את העם הפלסטיני? מה זה? לחסן, שאנחנו נחסן גם את העם הפלסטיני. למה לחסן אותם? כי הם קרובים, אתה יודע, הם בתוכנו, הם יבואו, ייכנסו, ידביקו אותנו, הם יהיו חסנים, לנו יהיה טוב. אל תכניס אותם. אה, לא לחסן אותם? לא. אתה לא לחסן אותם? לא. אוקיי, אתם שובה ברורה, אני תמיד ברור. בסדר גמור. גבירתי, מה שלומך? שמך בישראל? רק שמך. מה, אין לך שם? אין לך שם? יא, אני רזגברו. איי, שאולי, לא, תעצרי, גבירתי, עצרי, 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 עצרי. מה שמך? תגידי רק את שמך. רידה. רידה. האם לחסן את העם הפלסטינאי יחד או לא? אנחנו צריכים לחסן את הפלסטינאים גם? למה לא? לא, כי אולי אתה יגידו לך, יש לנו... למה הם עם ישראל? החיסונים שלנו יתבזבזו, אולי לא נחסן אותם בכלל. אה, אם יתבזבזו ויזרקו, אז בטח, אבל אם... אם יש חופשי לך לחסן, אם יש אישה. כן, כן. כי נכנסים ויוצאים, חבל שלא יהיו. שאני רואה אותך הרבה בטלוויזיה. רואה אותך הרבה בחיים? כן. מה את עושה? מה קורה? בסדר. איך הפרנסה? ברוך השם. מה את עושה בחיים? מטיילת, מטיילת. מה, ילדים, משפחה, הכל? כן, ברוך השם. כולם עברו את הקורונה כבר? כן, ברוך השם. התחסנו, וכולם שילכו להתחסן, הכל בסדר. כל עם ישראל שילך להתחסן. את עסוקה, אני לא רוצה להפריע לך. תודה רבה, תודה. כל הכבוד. איך קוראים לך? אירינה. אירינה, שאלה קטנה. האם את בעד לחסן את הפלסטינאים גם? עם מה? לחסן את הפלסטינאים, שאנחנו נחסן גם את הפלסטינאים, לא רק את עצמנו. נו, בסדר. אני לא... מסכימה? מסכימה. את בעד? לא, אני מסכימה. מסכימה? כן, זה טוב לנו שנחסן אותם? בטח. למה? נכנסים בארץ. נכנסים בארץ, לא ידביקו אותנו. אבל איך שואלים מה אנחנו, זה אחריות שלנו לחסן את הממשלה, הם יחסנו את עצמם, שמה אנחנו צריכים לדאוג להם? אני חושבת ש... כדאי, כדאי לחסן. כדאי. בשביל עצמנו. טוב, אירנה, תודה רבה. את צודקת. מה? נכון, מה שמך? רון. רון, מה אתה הולך, לחסן את הפלסטינאים? חסן, למה לא? תסביר, תנמק ותפרט, למה? כולם בני אדם, שיהיו בסדר, שיהיה להם שם בריאות. למה לא, מה? אתה צודק, זה כדאי. נכון. לחסן. הוא אומר לחסן, הוא אומר לחסן, תעצרי, לא, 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 רגע, רגע, תעצרי רגע, איך קוראים לך? כל לילה? שמך, שמך, שמך. ג'נט, לא. ג'נט, שנה אחת, ג'נט, אחת. האם את בעד לחסן את הפלסטינאים או לא לחסן אותם? עם מה? אם אנחנו צריכים לחסן, אנחנו צריכים לחסן את הפלסטינאים או לא? כדי שלא נדבק. אז זה בשבילנו. בשבילנו. אבל אגידו לך, מה את צריכה לחסן את הפלסטינאים? מה, זה העם שלך? בעד ג'נט, בעד ג'נט, לחסן אותם? כן, כן. אז תגידי שאת בעד, למה את לא אומרת שאת בעד? לא יודעת. את לא בעד? את לא בעד? את בעד. כן, בעד, גם. אז תסבירי למה, רק תסבירי שנבין למה את בעד. למה בעד? כדי שלא נדבק וזהו. מגיע להם. יכול להיות, כן. לא בטוח שמגיע להם. כן. זה התיק שלך, התיק חי. אדוני, שלום לך, מה שלומך? שמך בישראל. מה רצית לשמוע? מה השם שלך? שמך. לוי אליהו, בן ששון ואסתר. אמן סלע, כן יהי רצון. שיהיה לך הרבה הרבה פרנסה, שפע, בריאות והנאה. אמן סלע. אמן, כן יהי רצון. תגיד שאלה קטנה, אם אתה בעד לחסן את הפלסטינאים גם? לחסן את הפלסטינאים? כן. בעד, אי אפשר לחסל אותם בעולם. לא, אבל פה, אלה שבאים לארץ, נכנסים אלינו, שנחסן אותם גם? מה, את אלה לחסל? לחסן, לחסן. בטח, אפילו זבובים לחסן, אני אחרי ביבי התחסנתי. כן? למחרת... אז לחסן גם את הזבובים, גם את כולם. כולם לחסן, מה זה מה שיותר? אחרי זה גם לחסן אותם. הוא הביא לנו את החיידק,
והוא גם יהיה לו את החיסון. יפה, אז אנחנו בעד לחסן או לחסל אותם? לחסן, לא לחסן. אי אפשר לחסן. לחסן. בואי. אי אפשר עכשיו ואסור לחסן. את בעד לחסן את הפלסטינאים? כן. מה שמך? מאוד חשוב. מה שמך? זהבה. זהבה, את בעד לחסן את כל הפלסטינאים? את כל הפלסטינאים, את כל עם ישראל. למה, למה, למה לחסן אותם? לחסן, לחסן, מחיסון. כי תקשיב, הם נכנסים אלינו למדינה, הם יכולים לעשות לנו הדבקה. בטוח רצח. אז כן, לחסן. כן, צריך. כולם, את כולם. שמך, שמך? מלכה. מלכה, לחסן את הפלסטינאים, לחסן. כן. אחרי זה לחסל. לא. סתם. לחסן. בפייזר. בפייזר. לחסן, כולם, דתיים, חילונים. לחסן את כולם. פלסטינים, את כולם. הם עובדים איתנו, הם נכנסים אלינו, הם מטיילים פה. מה זה, בני אדם? מה זה פה? בדיוק כמונו. בדיוק כמונו. משפחת ווגל, שחטו שמונה, אמך שמם, ילדים בגיל חודש. תן לי לדבר! שמונה, משפחה שחטו את כולם. ילדה, סליחה. שלושה חודשים חתכו את החתיכות כמו עוף. גם אצלנו יש קיצונים שעושים את הדברים האלה. את ראית בן אדם יהודי. איזה ילד? הערבי, אני לא זוכרת את השם שלו. תינוקת בשלושה חודשים יהודי הורג? מה אמר בגין? נקמת ילד קטן לא ברא שטן? תקשיב, אתה לא צודק. אני לא צודק. לא, אתה לא צודק, כי גם אנחנו לא בסדר. נקודה. גם אנחנו לא בסדר. אנחנו לא בסדר? איפה אנחנו לא בסדר? גם אנחנו הורגים, גם אנחנו רוצחים. מי אנחנו הורגים? מתי? הוא בא להרוג אותי, איך אני לא ארוג אותו? זה אויב! 24 שעות להרוג אותו בכל מקום, בכל שעה. 24 שעות, גם בכיפור! זה אויב! אני מסכימה איתו, זהבה. למרות שאנחנו... פין והורגים 24 שעות קבוע! אני לא מסכימה, לא כולם אותו דבר. גם אצלנו יש כיפור. יהודי שחט תינוקת בגיל שלושה חודשים? לא. יהודי שרף ילד בתוך הבית שלו? אני מדבר על תינוקת בגיל שלושה חודשים, אני מדבר. ילד ותינוקת זה אותו דבר. צריך שיהיה שלום עם כולם, ולחיות עם כולם בשלום, ולא הם יהרגו, ולא אנחנו... הוא אומר לך, אני עושה פצצה, זורק אותה עליך, בפירוש! שלא כולם. אני מדבר עכשיו על האיראנים. אני עושה פצצה, זורק אותה. עליך. הגעת לאיראן? אנחנו פה ב... גם אותו דבר. אותו דבר. אני עושה פצצה, זורק אותה עליך. אז מה אתה עושה? מחכה שזרוק אותה עליך? לא, הבא להרגך השכם להורגו. צודק. לאלף עזאזל. אני עושה פצצה, זורק אותה עליך. אני אחכה. תודה רבה. מה שיקרנו, לחסל אותם או לחסל אותם? שמה לחסל. ופה לחסן. האיראנים לחסל, פה לחסן. אז לחסן פה את הפסטה ושמה לחסל. פה באים אנשים מתים ברעב, עמלים להרוויח פה את המאה שקל ביום. לחסן. אני נותן לו 100 שקל, אומר אדוני, תודה רבה, עשית לי משכורת של שבוע, 100 שקל. שמה לחסל. שמה לחסל. בטח. אין מחשימו וזכרו. מה זה הדבר הזה? ככה עושים? הוא לוקח את האוכל של הילדים מהפה ועושה פצצה. מה זה? אני עושה פצצה, זורק אותה עליך, מה אתה אומר? חס ושלום. הוא אומר, לא, תחזירו את הגולן. אם לא תחזירו את הגולן, יהיה מלחמה? חס ושלום. יהיה. אם תחזירו, יהיה מלחמה? יהיה. טוב, יהיה, לא להחזיר, שלמעלה. אני למעלה, ויהיה מלחמה בכל מקרה. לא מחזיר מטר. ברור. אל תרגיזו אותי. לא, חס ושלום. מה, מי מרגיז? יצרי, מה שלומך? ביבי, מה שמך? תן לנו מתנה משמיים, ביבי, שישאר עד 120. חושב, ברוך השם. האם צריך לחסן את הפלסטינאים? לא. לא? תסבירי למה, צדיקה, רגע, אבל תסבירי. קודם אנחנו. בסדר, אנחנו מתחסנים. קודם בני... אני יודע, אשתי לא מרשה לי לגעת. סליחה, תמסור דש לעדן. אני לא מרשה שאני אגע ואנשים יגעו בי, אני לא... גם לא רוצה, בלי כוונה. ככה לא אכפת לי. אוקיי. מה, למה... למה לא לחסן פלסטינאים? כי קודם אנחנו, מה זה? קודם... אנחנו מתחסנים, זה לא במקום. בסדר. גם אנחנו וגם הם. שישלמו. שישלמו, אבל אין להם. איך קוראים לך? שלום, מה נשמע? איך קוראים לך? בסדר, סרגי. סרגי, אתה בעד לחסן פלסטינאים או לא? לא. למה לא? לא יודע. צריך לחיות בשלום. צריך לחסן אותם? כן. אתה בשלום. לחסן. קודם שנה. לחסן, לא לחסן, לחסן. מחוסנים מהם.
שלום. שנהיה מחוסנים מהם, וואי וואי. אתה לא בא לחסן אותם? לא יודע, שיש שלום. שיתחסנו, גם ככה יש מה לחסן. כן. אז מה אתה אומר, לא לחסן? מה, ישארו פה, הדביקו אותנו, יבואו לארץ, הדביקו אותך. זה היה בשבילך שחסנו אותך, בשבילך. אנחנו מחוסנים. אתה מחוסן ואת מחוסנת? מחוסנת. יופי, אני מחוסל. אשתי חיסלה אותי היום. כן, כן. תודה רבה לך, יקירי. גם לך. אתה נראה יופי, בתקופה האחרונה הרבה יפה לך... תודה. משהו בתסרוקת, לא? כן, דרך לעדן. תודה, אני אסור לך. יפה, התחתנת כבר? עוד לא. למה אתם מחכים? בעזרת השם. חתונות, תעשו בבית. טוב. צריכים רב? לא. בסדר גמור. תודה רבה שבאתם. תודה, כל טוב. הכל טוב, להתראות. עצור, אדוני, עצור, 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 עצור. בוא לפה, בבקשה, בוא לפה. בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. שמך בישראל? מה שמך, מה שמך? בסדר. מה שמך? השם שלך. נומר, הלו. עודד? מיכאל. מיכאל! מיכאל, האם אתה בעד לחסן פלסטינאים? שעם ישראל יחסנו את הפלסטינאים. טוב, נו, אני אדבר צד עברית. עונג ילדתי לישראל להסן ופלסטינים. להסן? פלסטינים, זריקה לזריקה, פלסטינים, ישראל להסן פלסטינים. בעד? בסדר. למה? מה בסדר, לחסן? חסן. אבל זה מה, לא עם שלנו. אתה לא מבין? אוקיי, אני אוהב אותך, אתה נחמד. הוא לא הבין את השאלה. הוא לא הבין. אנחנו חייבים להחזיר, חבר'ה, יש לנו פה שיקול, המחשב עושה פה את התשובות, הוא משכלל את כל התשובות שקיבלנו. כן? ועכשיו אנחנו רוצים לשכלל את כל התשובות שקיבלנו, לתת לכם תשובה סופית, מה פה בפתח תקווה חושבים? האם לחסן את הפלסטינים? האם זה התפקיד שלנו? או שנגיד להם, חבר'ה, אתם תדאגו לעצמכם, אנחנו לא מחסנים אף אחד. בואו נראה, כן או לא, ממש תשובה סופית, עם אחוזים, עוד כמה שניות, אל תלכו לשום מקום. אנחנו עם תוצאות סופיות ומשוקללות, אנחנו שואלים את העם, לא את הסוקרים, וקיבלנו פה תשובות מאוד ברורות, אמנם זה היה כמעט חצוי, ויכוחים גדולים, זה לא היה כזה פשוט, זה לא היה חד משמעי, אבל יש רוב, יש רוב לתשובה אחת. שימו לב, 52% שזה רוב, אמנם לא הרוב עצום, אבל רוב, רוב קטן, 52% אומרים לחסן את הפלסטינאים, כן. למען עצמנו, שגם הם יהיו מחוסנים, אנחנו גם ככה נשור, הם באים, נכנסים לפה, זה גם יכול לעזור לנו, ברגע שהם יהיו בריאים, אנחנו גם נהיה בריאים, ולכן, אמנם לא רוב אדיר, רוב קמצוצי, על 52% אומרים, כן, לחסן את הפלסטינאים, כאן בפתח תקווה, מחר נהיה עם שאלות חדשות, תשובות חדשות, משאל עם חדש, אל תלכו לשום מקום, ערוץ 20, 5:30, ביי ביי.